حساب يا كور اصلكم ما عبنوتش بعلا ما برخوش الابا روتسه قلت له كبلت برخوش الابا אבל מגיע ליעקב אבינו אז בא יצחק אומר גם ברוך עשיו צועק מה אתה צועק אומר לו יצחק אבינו לעשיו אני חשבתי אותך צדיק חסיד כיצד מעשרים את התבן כיצד מעשרים את המלח כך אתה מדקדק במצוות יותר מדי, האמנתי בך. וחשבתי שיעקב ישתם, לא יודע כלום, לא יודע ללמוד, לא יודע כלום. הוא בא, הכל כל יעקב, מביא לי קושיות, מביא לי תירוצים, מביא לי חידושים. ולא רק זה, יצחק אבינו מריח את יעקב אבינו, גן עדן. מדברי תורה, גן עדן. לא רק זה, פתאום אומר לו יצחק אבינו ליעקב, אני רוצה יין, איפה יין? האמא שלו לא נתנה לה יין. אביה לא רק שני גדי עזים. אמרו, תראה, פסח, צריך 4 כוסות, יין. אז אומר יעקב, ריבונו של עולם, האמא שלי לא נתנה לי יין, מה אני אעשה עכשיו? אין לי יין. פתאום בא מלאך מיכאל, מביא יין המשומר בענביו, من سلسلة מבראשית שעוד יבוא המשיח נטעם ממנו, אוכל של הקדוש, ריח של גן עדן, יין של גן עדן. פתאום הוא יוצא, יעקב אבינו, בא עשיו, ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד, פתאום ראה שעשיו עם גיהינם בה. גיהינם. אם אדם נמצא יום רגיל ונכנס לגיהינם, לא. אדם נמצא בגן עדן, מריח גן עדן, עוד מריח תריח גן עדן, פתאום בא גיהינם, שם שורפים את הרשעים. שורפים, יש ריח של שריפה, ריח לא טוב. ויש רשעים שנכנסים בתוך, חוץ מכבוד המקום הזה, לכלוך. אז מריח, ריח, רע. גיהינם בתוכם מתחתיו. הוא אומר לו, איך זה, אני נכשלתי בך? איך האמנתי בך? אתה צדיק, אתה חסיד, אמרת לי כיצד וכיצד, הנה אחיך בא, גם ברוך יהיה, הברכה מגיעה לו. אם הוא בא מגן עדן, מגיעה לו הברכה. למה? כל יעקב, זה דבר חשוב, יש קולו של יעקב אבינו. ועוד דבר, אם יש קול יעקב, אין ידיים בידי עשיו. כשאנחנו נוסיף תפילה, נוסיף ברכה, נוסיף מצוות, נוסיף מעשים טובים, אין לא עשיו ולא ישמעאל. ויהי רצון שיהיה הכל כל יעקב ולא ידי ישמעאל ולא ידי עשיו לא יהיו, ואז אנחנו, וישראל עושה חיים.